תמיד היה אומר, בהגדה של פסח אנחנו אומרים, כנגד 4 בנים, דיברה תורה, אחד חכם, אחד רשע. חכם, מה הוא אומר? מה חכם? חכם, מה הוא אומר? מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה השם אלוהינו אתכם. מה זה חכם? מה הוא אומר? מה שהוא, הוא אומר, זה הקרא, חכם, מה שהוא, הוא אומר, מה הוא אומר? מה העדות והחוקים והמשפטים? מדבר העניינים של תורה. זאת אומרת, מרן בדרך רמז, חכם שבא לעיר, הוא רוצה לעבור דירה, נגיד, למקום מסוים. מה הוא מתעניין קודם כל? איפה יש, מה העדות והחוקים? יש בית הכנסיות, יש פה בתי מדרשות, יש כולל, יש תלמוד תורה לילדים, יש בית ספר, בית יעקב לבנות, יש יראת שמיים וזה, אז הוא בא לעיר. אם לא, מה יש לו לחפש בעיר כזאת? ילך לעיר אחרת. אבל הרשע לא מעניין אותו, תכנס אותו בית הכנסת. מה אומר הרשע? מה העבודה הזאת לכם? יש לשכת העבודה? יש עבודה בעיר הזאת? אם יש עבודה אני בא, אם לא בא. ברגע יש עבודה, מה תעשה? מחר הילדים שלך צריכים בית המדרש, צריכים בית הכנסת, צריכים תלמוד תורה. לא, המקסימום ילמדו בממלכתי דתי, שמעת? מקסימום ילמדו ממלכתי דתי. אוי, זה נקרא דתי, שלומדים בנים בנות ביחד, זה נקרא דתי, שמנחם עצי. צערי דבריו רבותיי, יש כל מיני ערים בארץ, עדיין. יש ערים שאין בהם תלמודי תורה. איזה דבר קשה ביותר זה. הייתי ביוקנעם, לפני 3 שבועות שבת. אין תלמוד תורה. אוי ואבוי. יודעים כמה זה דבר חמור עיר שאין בתלמוד תורה, שהם אצלנו. דבר חמור ביותר. ואלה שמסכנים, ככה רוצים תלמוד תורה, אז אין להם ברירה רק לשלוח לרכסים. נסיעה של 15 שעה. למה? ויש כאלה שרוצים תלמוד תורה, אבל הם, מה ישלחו אותם? יודעים מה, נשלח אותם של 15 שעה כל יום מעיר לעיר? אז מה הם עושים? הם לא שולחים. ומה הם עושים? נשארים בלית ברירה, ממלכתי דתי. בנים בנות, השם מרחם. בנים בנות ביחד, השם מצילנו. השם מצילנו, כמה זה דבר חמור. זה דבר שיתקבל על הדעת. התורה מרשה ללמוד בנים בנות ביחד. חס ושלום. משנה מסכת קידושין אומרת, לא ילמד אדם את בנו אומנות בין אנשים. אתה יודע מה זה? אומנות. רוצה ללמד מקצוע את הילד שלו. אסור לשים אותו יחד עם בנות ביחד. למה? מפני הרגל עבירה. אדם מתרגיל כל יום ככה ללמוד עם בנות. מה אתה רוצה? מה יש לו לב של פלסטיק? ידע, יש לו לב של פלסטיק? לא, יש לו לב בשר. הלב בשר הזה בר מנהג. מלא הרהורים רעים, מלא דברים רעים. עין רואה. אוזן שומעת. עין רואה. ולב חומד. עין רואה ולב חומד. אדם רואה דברים כאלה. אז מה יעשה הבן ולא יחטא? בעמונות הרבים. השם ירחם ויציל. שבוע הלכתי בבוקר לתפילת שחרית.